שלום לשר המשפטים וחבר הקבינט אמיר אוחנה. שלום, ערב טוב לך אמנון וכמובן גם לצופים. הובכת בשביל נתניהו? אני? כן. השתגעת? למה שאני הובך? לא, תראה, אני מבין שככה הוא צעק. עליך הוא צעק פעם ככה? לא, התשובה היא לא. אף פעם לא ראית אותו צועק ככה על שרים? אם לא עליך? שאלת עליי, אז אמרתי לך לא. על אחרים? שמע, יש לי, ברוך השם, קשר של אמון גדול עם ראש הממשלה. אם אני אתחיל לספר על האופן ועל התוכן של השיחות והווליום עם אחרים או איתי, אני חושב שהקשר הזה ייפגע. לא הייתי רוצה לפגוע בו, אז עבור לשאלה הבאה בבקשה. תשמע, כבר כחול לבן ניצלה את העניין והיא יצאה עם, לא יודע אם ראית, עם סרטון, שמה, הוא צועק ככה על מעורבות בעניינים של עיתונאים, אבל לא שמענו אותו אף פעם צועק, אתה השתגעת לשר הבריאות על הצפיפות בבתי החולים, אתה השתגעת לשר הרווחה על העניים. הוא מתעניין בעיתונאים הרבה יותר מאשר בעניים, השר אוחנה. אז השאלה האמיתית היא באמת, מי ימשיך להוביל את ישראל לשיאים מדידים שאי אפשר להתווכח עליהם? כי אתה דיברת על כחול לבן, וכחול לבן עומדים בראשותה שני אנשים פחות מוצלחים בעיניי, עם כל הכבוד, לא יאיר לפיד ולא בני גנץ שבניסיון היחיד שלו באזרחות הביא חברה לפשיטת רגל, ואנחנו מדברים פה על גורל של מדינה, זה מה שיקבע בבחירות. לא, אבל אני שואל, אני שואל על ההתערבות האובססיבית של ראש הממשלה בעניינים עיתונאיים ובנושא התקשורת, מה שנחשף אתמול בצורה, הייתי אומר, כמעט מבעיתה. כמה הוא אובססיבי, כמה הוא מעורב בפרטים, כמה הוא צועק, כמה הוא עצבני. אני אומר כך, א', אני חושב שיותר משנתניהו אובססיבי לתקשורת, התקשורת אובססיבית לנתניהו. זה נכון. זה עובדה ראשונה. זה גם נכון. הדבר השני שאני רוצה לומר הוא שמה שההקלטות האלה הוכיחו, ואני כל כך שמחתי לשמוע אותן, לא רק שלא הייתי נבוך, שמחתי לשמוע אותן, זה שראש הממשלה פועל להסרת חסמים, להסרת רגולציה, כן. כדי לייצר איזון ומגוון בתקשורת, מה שלצערי הציבור הישראלי חושב שאין מספיק מגוון, ואנחנו רוצים לשפר את התמונת מצב הזו. תגיד, קראת את הודעת משרד המשפטים מלפני כמה שעות? קראתי את הודעת משרד המשפטים. לפי ההודעה, יש אישור, אני אקרא לך את סעיף 4 אם אתה רוצה, יש אישור לכך שבעצם יש חשד שנעברה פה עבירה על ידי ראש הממשלה, כי סעיף 4 אומר שהובהר לראש הממשלה כי הסדר ניגוד העניינים שגובש עבור מר נתניהו כשר התקשורת עדיין עומד בתוקפו, גם בשעה שראש הממשלה מתעסק בנושא משרד התקשורת. ובהקלטה אתמול שמענו אותו בפירוש מורה לשר התקשורת לבטל את המועצה לכבלים ולוויין שממונה על יס של אלוביץ', שהוא אסור לו להתעסק בענייני אלוביץ'. ובאיזה? כמעט פרשת חד גדיה, כמעט פרשת חד גדיה, באיך שאתה לומד מאלף את בית. אני כמשפטן, אני עכשיו נמצא בפתח ועידת המשפט, לא קורא את מה שאתה אומר, ללהפך, נאמר מפורשות בהנחיית נאמר מפורשות בהנחיית היועץ המשפטי לממשלה, שראש הממשלה רשאי לעסוק בענייני הממשלה כולה ובענייני משרד התקשורת בפרט. אני חושב שזה שאתה לומד על התעסקות במועצת הכבלים והלוויין, שאני, אגב, הייתי שותף למהלך לאפשר לחדשות 20 לשדר, גם חברת הכנסת שרן השכל, חבר הכנסת יואב קיש, השר איוב קרא, אנחנו דחפנו את זה בכנסת בגלל שרצינו שיהיה יותר מגוון בתקשורת. אבל ההודעה זה, אומרת שגם להגיד שזה נוגע לענייניו של אלוביץ'. אבל ההודעה של המשרד שאתה עומד בראשו אומרת שגם כראש ממשלה אסור לו להתערב בעניינים האלה. אלוביץ' הוא מייס, כאשר הוא מבקש מקרא לבטל את מועצת הלוויין, זה בעיה. זה בדיוק ביטול הרגולטור על אלוביץ'. א', אם תשמעו את השיחה, אז קודם כל זה לא היה מוקד השיחה. הוא אמר, דרך אגב, ואז התעסק בנושא של המועצה, המוקד של השיחה היה ערוץ 20. אז מה? זה קודם כל. עכשיו, ברמת העיקרון, כשהליכוד, שמגדירה את עצמה כמפלגה לאומית ליברלית, פועלת להסרת החסמים והרגולציה, כולל אותה רגולציה שנוגעת למועצת הכבלים והלוויין, זה דבר שאתה בעקיפי, אגב, הוא משפיע על כל אזרח ישראלי, גם על אלוביץ', גם עליי וגם עליך. להגיד שבזה הוא לא יכול לעסוק ראש הממשלה, זה בעיניי אבסורד, מופרך, פרשנות בלתי סבירה, דחוקה של הנחיית היועץ המשפטי בנושא ניגוד העניינים. אני בטוח שגם היועץ המשפטי יסבור כך, לו יישאל בצורה ישירה.
שאלה אחרונה, אתה עכשיו בא מוועידת המשפט, פגשת שם את נשיאת העליון אסתר חיות, וחטפת נזיפה ממנה על זה שאמרת באיזשהו טור שכתבת שהשופטים מנומנמים. לא, אני לא יודע מאיפה אתה לומד את זה, יש לך מקורות לא טובים. מהאינטרנט. לא ברמז. כן. לא, לא, אז אני לא יודע מאיפה השקר הזה צץ, כי הרגלם של שקרים שצצים ומוצפים וממוחזרים בתקשורת, לא החלפנו מילה על העניין הזה. לא, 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 מעל הבמה, היא מתחה ביקורת עליך בלי להזכיר אותך בשמך. אז אני אומר גם לכבוד הנשיאה חיות וגם לכל מי שמערכת המשפט יקרה לו, יש דרך אחת בטוחה להחליש את מערכת המשפט, וזה לא לבקר אותה. כן. לא להתייחס למה שצריך שינוי. אני רוצה לחזק את מערכת המשפט, ולכן יש הרבה שינוי צריך לעשות. וחיזקת אותה בזה שאמרת שהשופטים מנומנמים? אני לא אמרתי השופטים מנומנמים, העדתי על מקרה שראיתי במו עיניי, שבו שופטים שדנו בתיק רצח, הרשו לעצמם, וזה שלושה שופטים, אחד, לישון, לא לנמנם, לישון, ראיתי את זה, יש לי ידים, אני יכול להבין, אני יכול לדבר איתך, אני יכול גם לומר לך את השמות של השופטים, אם כי אני אמנה לעשות את זה בשלב. אני חושב שכדאי שתגיד את זה, כי אחרת כל השופטים חשודים. לא, לא, חלילה, חלילה. שופטת צד אחרת מנמנמת, ושופטת שלישית גולשת באתר אינטרנט. איך אני יודע שגולש באתר אינטרנט? הרי אני עם הגב למחשב, אבל המקליט בהפסקה אומר לי שגולש באתר אינטרנט, ואז הם גוזרים על אדם מאסר עולם, כן. כשהוא זועק לחפותו, באותו זמן שהם ישנים. זה דבר שראיתי, ולי הוא גרם לאבד את התמימות המשפטית שאולי עוד הייתה לי, אבל הוא בוודאי מקרה אחד מיני אולי עשרות ואולי מאות רבים אחרים שמתרחשים בבתי המשפט. אני חושב, ואמרתי את זה בדיוק בקונטקסט הזה, שאילו אנחנו נוסיף פיקוח על בתי המשפט בצורה של מצלמות, שיהיה אפשר לראות את הדיונים, זה בין היתרום לשקיפות, להגברת אמון הציבור במערכת המשפט. מה אני רוצה? לחזק את אמון הציבור במערכת המשפט. שר המשפטים אמיר אוחנה, תודה רבה לך אדוני.